סיבן ש"י סעיף וו. הסעיף שלנו עוסק בעניין של ביטול כלי מאיכונוי. מה הכוונה ביטול כלי מאיכונוי? הדין הוא, אדם שיש לו כלי של היתר, כלי שמותר בטלטול, אסור לו להפוך אותו בשבת לכלי שאסור בטלטול. כגון, אדם יש לו כלי של היתר, אסור לו להניח את אותו כלי של היתר מתחת למוקצה, כדי שהמוקצה ייפול וייכנס לתוך הכלי של ההיתר. כי כאשר המוקצה ייכנס לתוך הכלי של ההיתר, ההיתר ייאסר בטלטול. אז הוא מבטל כלי מי חונוי. הוא מבטל את הכלי שלא יהיה אפשר לטלטל אותו. מה האיסור שבעניין? האיסור שבעניין זה כמו סויסר. הוא סותר את הכלי, היה לו כלי טוב, שמותר מותר בטלטול. הוא הלך, לקח את הכלי והפך אותו בשבת לאינו ראוי לטלטול. ביטול כלי מי חונוי. נקרא את דברי השולחון ערוך. דבר שאסור לטלטלו, אסור ליתן תחתיו כלי כדי שיפול לתוכו, מפני שאוסר הכלי בטלטול ונמצא מבטל כלי מייכונוי. אסור לאדם לקחת בשבת כלי שהוא מוכן לטלטול, כלי של היתר, להניח אותו מתחת דבר שאסור בטלטול, כדי שהאסור בטלטול ייפול לתוכו, כי על ידי זה הוא מבטל. הוא אוסר בטלטול את הכלי של ההתר, יש בזה איסור של מבטל כלי מי כרונוי, מה איסור במבטל כלי מי כרונוי, מסביר המשטבורי, והווה כאסו איסר הכלי. ממשיך השולחון נור, אבל מותר לכפות עליו כלי. מותר לקחת כלי של היתר ולכפות אותו על גבי דבר מוקצה, על גבי דבר שאסור בטלטול. מה החידוש? מה החידוש? המשטבורי מסביר, היינו דלוי כרב יצחוק דסביר לי דאסור לטלטל שום כלי בשבת אלא לצורך דבר המותר לטלטלו. כאן הוא לוקח כלי של היתר ומטלטל אותו לצורך דבר שאסור לטלטל, לצורך מוקצה. קומה של הון שלא פוסקים את רב יצחוק. ובלבד שלא ייגע בו. בלבד שהוא לא ייגע עם הכלי של ההיתר בדבר שהוא אסור בטלטול. מה הכוונה בלבד שלא ייגע ואם הוא ייגע מה יקרה? שום דבר. למדנו שמוקצה אסור בטלטול, מוקצה לא אסור בנגיעה. המשטרה מסביר שמדובר כאן בביצה, שהיא בקלות מתנדנדת. אז לכן צריך להיזהר גם שלא ייגע בביצה. אם הוא ייגע בכלי של היתר בביצה אסורה בטלטול, אז הוא בוודאי ינענע אותה. אז לכן בכזה סוג מוקצה צריך להיזהר גם לא לגעת, אבל במוקצה יותר יציב, אז מותר לכסות אותו, מותר גם לגעת בו, כיוון שהוא לא מטלטל אותה על ידי הנגיעה. נמשיך לסעיף הבא, סעיף ז', בסעיף ז' נלמד שבוסיס לדובור האוסור מקבל את הדינים של הדובור האוסור. השולחנוך מדבר על דוגמה שאדם הניח על גבי מיטה, מיטה של היתר, מיטה שמותרת בטלטול, הוא הניח אליה מעות. הניח אליה בכוונה, הניח אליה מדעת. המיטה הנפכת להיות בוסיס לדובור האוסור, המיטה היא בוסיס למוקצה שמעליה, למעות. המיטה מקבלת את הדין של המעות, שמה? מוקצה מחמס גופא היא כמו המעות, שהמיתה אסורה בטלטול גם לצורך גופא ומקוימון, כמו המעות שאסורים בטלטול גם לצורך נקרא את השולחון נורוך, מיתה שיש עליה מעות, או אפילו אין עליה עתה, אלא שהיה עליה בבין השמשות, אסור לטלטלה. דמיגודי אסקצוי לבין השמשות, לכולי יוימה. בוסיס, בין השמשות עושה את הדבר לבוסיס, אם בבין השמשות. הוא הניח מדעת דבר מוקצה על גבי דבר היתר, דבר היתר נעשה בוסיס לדבר האיסור וגם הוא אסור בטלטול כמו המוקצה שמעליו. ואפילו לצורך גופו או לצור מקומו. למה? כיוון שהבוסיס מקבל את הדין של המעות. המעות אסורים בטלטול אפילו לצורך גופים מקוימוניים. והוא הדין לכל דבר היתר שמונח עליו איסור. אבל אם אין עליה את מעות וגם לא היה לה בין השמשות מותר לטלטלה, אפילו יחדה למעות, והיא ניחם עליה מבעוד יום, כיוון שסילקם קודם בין השמשות. דהיינו, שיטת השולחון הערוך, שמיטה שמיוחדת למעות, אם המעות לא היו עליה בבין השמשות, מה שהוא מייחד את המיטה למעות בלבד, לא הופך את המיטה להיות מורצה. אלא אם כן המעות היו על המיטה בפועל בבין השמשות. ויש אוסרים בייחד לכך, והניח בהם אף על פי שסילקנים בעוד יום. יש אומרים שהייחוד של המיטה לצורך המעות עושה שהמיטה תהיה מוקצה. איזה מוקצה? אז המשתבור מביא כאן, ועל כן דינה כמוקצה מחמס חסרו אין כיס. ולמה? מסביר המשנברורי, כיוון שהיא חדה בהד מסתומה מייחד לו מוקו אם הוא מקפיד שלא להשתמש בתשמית תשמית אחרת זולת זה. האיחוד של המיטה לצורך המעות גורם לכך שהמיטה תהיה מוקצה מאחמאס חסרוין כיס. כי הוא מקפיד עליה שלא להשתמש בה לצורך אחר זולת המעות, אז היא מוקצה מאחמאס חסרוין כיס. ולכן אסור לטלטל כיס של מעות אף על פי שהוציאה מעות ממנו מבעוד יום. אלא אם כן עשה בו מעשה. וכן נוהגים כיס של מעות אותו דבר. כיוון שהכיס מיוחד למעות, אז הכיס נחשב למוקצה. כי הוא מיוחד למעות. מי הוא לצורך גופו, לצורך מקומו, מותר. זה המשתבר מביא שהאחרונים חולקים על זה. כי סיבת האיסור בכיס או במיטה שמיוחדים למעות, זה לא מפני שהם כלי שמלאכתו היא לאיסור, אלא מפני שהם מוקצה מחמס חסרו עם כיס. אז לכן אפילו לצורך גופו הם מקוי מנסו לטלטל אותם. אבל הרמוכז... שזה מוקצה מחמס כלי שמלאכתו היא לאיסור, זה עומד למעות. אם זה מוקצה מחמס כלי שמלאכתו היא לאיסור, אז יצור גוף איומי כהמון יהיה מותר. אבל המשדבר מביא שחולקים על זה, וסוברים שהמיטה והכיס, מכיוון שמיוחדים למעות, דינם ככלי שמלאכתו היא לאיסור, ואסורים בטלטול גם לצורי גוף איומי כהמון.